שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה לשתף אתכם בסיפור קצר, מקרה שקרה לי ממש בשבוע שעבר. בעודי יושבת בגינת כלבים עם הכלבה שלי, מתיישב בספסל שלידי בחור חתיך גבוה, שזה כבר בונוס לבחורה שהיא 1.74 מטר, אבל הוא לא מוציא את הראש מהפלאפון בכלל, להבחין בקיומי. מסתכלת מסביב, וכל יושבי הגינה עם הראש בתוך הפלאפון. טוב, נותר לי לעשות את מה שכולם עושים. לקחתי את האייפון שלי, נכנסתי לאפליקציית ההיכרויות החביבה עליי, והתחלתי לדפדף. 2 סווייפים שמאלה, והנה, הבחור שיושב בספסל שלידי על מסך הפלאפון שלי. מחקר שנערך ב-2018 מצא כי 40% מההיכרויות כיום נעשות אונליין. בעידן שבו הטכנולוגיה מאפשרת לי לצאת לריליישנשיפ שופינג, השילוב שבין עולם הצרכנות לחיפוש אחר אהבה, מוליד בפני אפשרויות שלא היו לי לפני עשור. ומצד שני, מותיר אותי בספק תמידי לגבי הבחירות שלי. אז קודם כל, אנחנו רוצות להודות לכם שבאתם, אנחנו מאוד מתרגשות. אני לירון, אימא לכלבה בואי, כמו הזמר, מעצבת חוויית משתמש ב4 שנים האחרונות, ועוד בפרויקט הגמר שלי מהמכון הטכנולוגי בחולון, התעסקתי בנושא של חיפוש אהבה בעיר הגדולה. ואני הדס, פרודקט דיזיינר, בוגרת שנקר, מתעסקת ב-UX ו-UI כבר 4 שנים, ואפשר לומר שאני הוא אותו סופר יוזר בכל מה שקשור לדייטינג אפס. אני ולירון חולקות לא מעט במשותף, קודם כל שתינו מעצבות חוויית משתמש, מתעסקות באפיון ועיצוב מערכות מורכבות כאן באמדוקס XDC, שתינו תל אביביות, וגם אנחנו מחפשות אהבה. אז במהלך העשור האחרון יצאנו להתנסות לא מעט בכל קשור לחיפוש זוגיות במרחב הדיגיטלי. אנחנו לא פה היום כדי לספר לכם על זה, למרות שהתסריט לפי סדרה נכתב בימים אלו ממש, אלא כדי לדבר איתכם על איך האדם מעצב טכנולוגיה, ואחר כך הטכנולוגיה חוזרת ומעצבת את האדם. נדבר על זה הערב דרך הפריזמה של דייטינג אפס. אז הרצון האנושי הבסיסי לזוגיות ואהבה קיים עוד משחר ההיסטוריה. אם זה מימי אדם וחווה, דרך שטחנים מקצועיים, היכרות במעגלים משותפים כמו לימודים, צבא, עבודה, ועד כניסתו של טינדר לחיינו, הרצון הבסיסי תמיד היה שם. כמו שאומר חברנו שלמה ארצי, הביקוש לאהבה לא מסתיים אף פעם. בני ה-25 ומטה של היום, ודאי התקשו לדמיין עולם בו זוג נפגש מחוץ לגבולות המסך. אם בעבר פתיחת פרופיל באתר היכרויות הייתה כרוכה במבוכה, דבר שיש להסתיר, היום כבר די ברור שמדובר במיינסטרים. אבל אם נלך צעד אחורה, כשהאינטרנט התחיל להתפתח לשימוש הפרטי בתחילת שנות ה-90, התחלנו לראות כל מיני פורומים ואתרים אשר הציעו לי עזרה במציאת זוגיות. המוכר מביניהם Match.com. גל נוסף של האתרים התווסף לי בתחילת שנות ה-2000, וביניהם OkCupid, אשר הציע לי חוויה מבוססת שאלונים מפורטים, המאפשרת האלגוריתם ללמוד עליי כמה שיותר, ובהתאמה להציע לי כמה שיותר אפשרויות. Fast forward קדימה, יציאתו של האייפון במהפכת הסמארטפונים שהגיעה בעקבותיו, והשנה היא 2012, ואז מגיחה להביא העולם טינדר, להיט הענק ששינה את חוקי המשחק, as we know it. הפסיכולוג ברי שוורץ קרא תיגר על העיקרון העומד מאחורי רוב החברה המערבית, והוא כי חופש הבחירה שווה עושר. אם אנחנו רוצים למקסם את רווחתם של האנשים, אנחנו צריכים למקסם את חופש הבחירה שלהם. ההיגיון מאחורי זה הוא שבחירה היא דבר חיובי, בעל ערך, הכרחי אפילו לקיום שלנו כאינדיבידואלים. אבל שוורץ טען כי דווקא חופש הבחירה לא נותן לנו יותר חופש, אלא משתק אותנו. וגם כאשר הצלחנו כבר להתגבר על רגשות השיתוק ולבחור, נמצא את עצמנו מאוכזבים יותר מאשר אם היו לנו פחות אופציות לבחור מתוכן מלכתחילה. טינדר, שנוצרה בעיקר לקהל דור ה-Y, זיהתה את הפוטנציאל הטמון בפישוט פרדוקס הבחירה, בכך שהפכה את הסרצ' לחוויית גמיפיקציה ממכרת של סווייפינג. את אותה חוויה מאפשרת לי לגרש מישהו בהינף אצבע מכלל האפשרויות שלי, או לעשות להם לייק. בנוסף לזה, היא יוצרת לי תחושה של הפתעה ויצר הסקרנות, מה הדבר הבא שיבוא, איזה כרטיסייה הבאה, איזה בחור הבא יופיע לי. ביחד עם זאת, יוצרת אצלי חרדה שאם מפסיק לדפדף, אני עלולה לפספס את אביר חלומותיי. יחד עם זאת, טינדר גם דואגת להדגיש לי את חוויית ההצלחה שלי ולא את חוויית התחייה שלי. אני לא יודעת מי מאחורי הקלעים עשה לי שמאלה ודחה אותי למעשה, אני רק יודעת כאשר שתינו עושים ימינה,
אז קורה הקסם, יש מאץ', ריגוש עם תגמול מיידי. אז את חוויית הסווייפינג שיצרו טינדר של סווייפינג ימינה ושמאלה, חיכו יתר האפליקציות ההיכרויות מאוד מאוד מהר. ככה יצא שישבנו, השקענו, עשינו הרבה סווייפינג ימינה ושמאלה. כל זה כדי לגלות שנוצרה לנו בעיה חדשה. כי הפלואו העיקרי ברוב אפליקציות ההיכרויות נגמר אחרי אותו match moment. אחריו המשתמשים נשארים די לבד, לקחת את זה לשלב הבא ובאמת לדבר אחד עם השני. אבל יש מצב ששכחנו קצת איך עושים את זה? Texted out about tonight and I have not heard anything back. Anna, look at me. He never ever texts you back. Maybe you should call him. I mean, didn't you say texting is like the lowest form of communication on the pillar of chat? The totem of chat. And no, the lowest, that would be Facebook, followed by GChat, then texting, then email, then phone. Gotcha. Face-to-face is of course ideal, but it's not at this time. Okay, but then how am I supposed to get him face-to-face if he refuses to text me? אז כמו שראינו בקטע שלקוח מהסדרה גרס של HBO, ככל שאנחנו מתרגלים לתקשורת דיגיטלית, ככה התקשורת פנים מול פנים הופכת לקשה יותר עבורנו. אנחנו נמלטים ובורחים לטכנולוגיה כי זה קל וזה בלתי נמנע, אבל בדיוק הבריחה הזאת היא שמעמיקה לנו חרדה חברתית. הרי כולנו זוכרים וזוכרות, אחד לא מזמן, אנשים התחילו אחד עם השני ברחוב, בבר, במסעדה, בעבודה, תופעות שהולכות ומתמעטות היום עד כדי נעלמות. תכלס אף אחד לא עושה את זה. הרבה יותר קל לנו להתחבא מאחורי מקלדת, אפילו לשבת בבר וליטרלי לפתוח אפליקציה. זוכרים את הסיפור של לירון מההתחלה? אז איך יצא שהופקרנו להתמודד עם התקשורת הבין-אישית הזאת לבד? טינדר שצמחה בעקבות גריינדר, שהיא אפליקציית היכרויות בקהילת הגייז, בהחלט הביאה איתה המון דברים טובים, כמו החוסר בתיווך, המיידיות, קל כמו להזמין פיצה, פישוט של חוויה עד כדי התמכרות. ויחד עם זאת, ניתן גם לומר שהיא הרגה את האינטראקציה האנושית, והפכה את הפוטנציאל הזוגי למשחק של ימינה ושמאלה. משהו שאני עושה כדי להעביר את הזמן, ולא בהכרח מתוך מקום שבא לי לצאת עם מישהו. ביחד עם זאת, היא דחפה אותי לכל מיני תופעות חברתיות חדשות, כמו גוסטינג. אז אתם שואלים מה זה גוסטינג? כבר יצאתי עם בחור מספר פעמים, החלפנו הודעות שנונות בוואטסאפ, הפוטנציאל היה באוויר. ואז ביום בהיר אחד, פוף, המחזר שלי נעלם. וזה בדיוק הדרך שלו להסביר לי שהוא פשוט לא מעוניין יותר. לכאורה תופעה שהייתה כאן כבר שנים. אבל בעידן של היום, שהאפליקציות שמות דגש על תמונה וויזואליות, קל לנו לשכוח שמאחורי התמונה הדיגיטלית עומד בן אדם עם תחושות ורגשות. אם נשווה שנייה בין שתי הממשקים של האפליקציות העיקריות שדיברנו עליהם, טינדר ואוקי קיופד, ניתן לראות הבדלים בגישה שלהם רק על פי הממשק. מצד שמאל ניתן לראות פרופיל סטנדרטי בטינדר, אפשר לראות איך התמונה היא זאת שתופסת את מרכז המסך. כדי לקרוא עוד פרטים אודות המשתמש, אני צריכה לעשות קליק נוסף על אייקון האינפורמציה, וגם אז לא בטוח שאני אמצא קורות חיים מפורטים, אלא אימוג'י במקרה הטוב. לעומתה אוקי קיופיד, שמציעה לי חוויה שהיא מעבר לאותו סווייפינג ימינה ושמאלה, אני יכולה לראות את אחוזי ההתאמה שלי עם המאץ', על כמה שאלות חלקנו, הסכמנו בשאלון הרישום הבסיסי של האפליקציה, וכמובן את כל המידע שהוא רשם על עצמו, אפ-פרונט, בפנים, בלי קליק נוסף. למרות כל ההבדלים, השאלה שנותרה בשתיהם זהה, היא איך מודדים אנגייג'מנט בקרב המשתמשים, גם אחרי אותו פיק של המאץ'. אז מי שזיהתה את אותם pain points חדשים, הייתה ויטני וולף, co-founderית בטינדר, שעזבה את החברה, והקימה שנה וחצי לאחר מכן את במבל, אפליקציית היכרויות מבוססת מיקום, שנוצרה מתוך פרספקטיבה נשית. בבמבל החוקים קצת שונים. הפלואו העיקרי סווייפינג ימינה ושמאלה נשאר זהה, אבל אחרי אותו match moment, השליטה עוברת לאישה. עכשיו היא זו שיכולה בלבד לשלוח הודעה לבחור, תוך 24 שעות בלבד. בהתאמה גם הוא יכול לענות לה רק תוך 24 שעות, אחרת המאץ' ביניהם פשוט ייעלם. אפשר לראות איך מסביב לתמונה של המאץ' שלי, יש לי מעין טיימר כזה שמסמל לי כמה זמן נותר לי לאינטראקציה, הוא גם הולך ונהיה אדום ככל שהזמן מתקצר. אני יכולה לבחור לשלם לבמבל ולהאריך את זמן התגובה שלי, ובנוסף, היא גם עוזרת לי עם הצעות לצרוך נחמדות כאלה, לאיך להטמיע את השיחה, לא בטוח שכולנו נבחר להשתמש בניסוחים האלה, אולי לאמריקאים זה עובד יותר טוב.
בבמבל הבינו שנשים לרוב יעששו להתחיל וליזום את השיחה בעצמם. לכן על ידי עידודן לפעול ראשונות, הם הצליחו ליצור אפליקציה שבאמת מודדת אנגייג'מנט. יותר מזה הם השכילו להבין כי עצם ההגבלה בזמן משמעותה call to action. אז על מה דיברנו עד כה? למדנו שהאפליקציות צמחו מאבולוציה של אתרי היכרויות אשר באו לתת מענה בסיסי למציאת האהבה. בעידן הסמארטפונים למדנו שמגוון אופציות זה אולי נחמד וממכר, אבל לא בהכרח מתרגם למעשים. כיום לאפליקציות אין מספיק דאטה על היוזרים, מה קורה להם אותו אחרי הרגע של המאץ'. ולכן מוצרים רבים עדיין מנסים למצוא את הנוסחה המדויקת, מה כדאי להם לעשות ואיך לפעול כדי לעזור ליוזרים לצאת ממטריקס ההיכרויות הזה. אז את הממשק מבוסס גימיפיקציה ומאצ'ינג מאמצות היום לא רק אפליקציות בתחום ההיכרויות. ניקח לדוגמה את Waze Carpool, שמחברת בין נוסעים ונהגים על בסיס נתיב הגעה ועוד העדפות נוספות. אפשר לראות את הדמיון הרב שמתבטא בממשק, בין אם זה בחלק העליון של המסך עם הבקשות שממתינות לאישורי, הטופ מאצ'ז שווייז מציע לי, או אפילו במבנה הכרטיסיות המאוד ויזואלי. גם בלינקדאין פרו, הגרסה הפרימיום, משיקים שירות שמחבר בין משתמשים שונים בפלטפורמה שרוצים לקחת חלק במנטורינג מקצועי. אז גם פה שומרים על חיפוש באמצעות כרטיסייה אחת בכל פעם. אני יכולה אמנם לבחור להתעמק ככה בפרטים של הבן אדם שעומד מולי, אבל בניגוד לעולם הדייטינג שהוא סופר ויזואלי ומהיר, פה יש לי גם לפעמים יותר טקסט להתעמק בו, וגם החלטה קצת יותר קשה לקבל. לא בטוח האם זה הפתרון הנכון ביותר. ואפילו פה באמדוקס התבקשנו לייצר אפליקציית סלף-סרוויס לחברת תקשורת בינלאומית, אשר בין היתר מציעה הטבות ליוזרים קבועים, ובדומה לטינדר קהל היעד היה צעיר, והחלטנו ללכת עם הקונבנציה של כרטיסיות, אימצנו את הממשק הממכר, וכך גרמנו ליוזרים לאינגייג'מנט יותר גבוה עם האפליקציה. כמו בהרבה סיפורים אחרים, גם בסיפור הזה של עולם הדייטינג, אנחנו מרגישים שאנחנו תקועים בין שני עולמות. אנחנו זוכרים עולם שהוא פשוט וישיר יותר, עולם ללא אפליקציות, החיים במציאות שבה זה כמעט הדרך היחידה להכיר. התודעה הכפולה הזאת היא שמייצרת לנו קונפליקטים במערכת. היא מאפשרת לי להכיר אין ספור אנשים חדשים, אך מחקרים מראים שאנחנו בודדים יותר מאי פעם. הכל זמין ונגיש שכבר שכחנו איך מייצרים אינטימיות. אז נשאלת השאלה, מה צופן לנו העתיד? האם נראה תנועת אנטי, יציאה מהמסך וחזרה למרחב הפיזי, על החיים האמיתיים, שאולי עוד מוקדם להספיד אותם? ושאולי נראה טכנולוגיות חכמות, מבוססות AI, שילמדו עלינו יותר, גם אחרי אותו פיק של ה-match moment, ככה ישפרו את הפרסונליזציה, ויציעו לנו פתרון שהוא יותר מסתם כמות גדולה של פרטנרים פוטנציאליים. זה עלול להציב גם שאלות חדשות, כמו איך מתאימים ומאשרים את החוויה, אבל עדיין שומרים על הפרטיות של המשתמשים. כמובן, UX is all about the research. לכן, פעם הבאה שאנחנו כאנשי מקצוע ניגשים לפתור איזושהי בעיה, כדאי ואפילו מומלץ ונרחיב את גבולות הבריינסטורמינג והמחקר שלנו על מעבר לתחום המקורי שממנו יצאנו לדרך. דווקא שם אנחנו עלולים לגלות תובנות ופתרונות מפתיעים שלא חשבנו עליהם. מה שבטוח, כשאנחנו מדברים על הקשר בין ממשק משתמש ובין רגשות אנושיים, אין ספק אם מוטלת עלינו אחריות כבדה בתור מעצבים, לבחון בזהירות רבה כל החלטה שנקבל. כי מי יודע על אילו דפוסי התנהגות היא תשפיע, ובעיקר איזו חברה היא תעצב. תודה רבה.